שלום לכולם, הפעם אני רוצה לדבר על הקשר שיש בין שקרים לבין פחדים וחרדות. רוב בני האדם בעולם ברמה כזו או אחרת יש להם סוג כלשהו של פחד. אין אף אחד שיכול להגיד שהוא לא מפחד משום דבר, רק אבן לא מפחדת משום דבר. רק מישהו שהוא חסר תודעה עצמית, חסר רצון עצמי, לא מפחד משום דבר. ומה שאני בעצם רוצה להסביר כאן זה מה השורש של כל הפחדים ושל כל החרדות בעולם. וכמובן שיש בזה הרבה רמות עומק, אבל אני רוצה לתת היבט אחד. אני רוצה לתת היבט מסוים על הקשר שיש בין שקר לבין פחד. מי מפחד? יש משפט שאומר, מי מפחד? מי שמשקר. אם אתה אומר את האמת, אין לך ממה לפחד. מבחינת העיקרון, אם אתה צמוד לאמת, אין לך ממה לפחד. השקרן שהוא משקר, הוא מפחד שיגלו שהוא משקר. אבל אם בן אדם נצמד אל האמת, אז אין לך ממה לפחד. הרעיון הוא די פשוט. כל הפחדים שיש בעולם הם נובעים מכך שהאדם משקר. את מי האדם משקר? את עצמו. ואני רוצה לחדד עוד יותר, כל הפחדים בעולם, מכל הסוגים שהאדם מפחד מהם, זה רק בגלל שהוא משקר את עצמו. עכשיו בן אדם שואל, רגע, מה זאת אומרת? אני מפחד למות, אני מפחד להיות חולה, אני מפחד לאבד את העבודה, אני מפחד מזה, מפחד מזה, מפחד מזה. איך אתה אומר לי שזה בגלל שאני משקר את עצמי? ואני אומר, כן, אתה משקר את עצמך. אם לא היית משקר את עצמך, לא היית מפחד. עכשיו, איך זה יכול להיות? התשובה היא פשוטה. בן אדם צריך לזכור שנגיד לדוגמה בן אדם שמפחד לאבד את העבודה. ממה הוא בעצם מפחד? האם הוא מפחד מכך שהוא יאבד את העבודה או שהוא מפחד מכך שלא יהיה לו טוב בחיים? תשובה, הוא לא מפחד מכך שיאבד את העבודה, הוא מפחד מכך שלא יהיה לו טוב בחיים. זאת אומרת, האדם לא רוצה לאבד את העבודה ולכן הוא מפחד מכך שהוא יגיע למצב שבו הוא יאבד את העבודה ויהיה לו רע. זאת אומרת שהפחד הוא אף פעם לא בגלל מה שאתה חושב שיקרה. הפחד הוא בגלל שאתה לא רוצה את מה שאתה חושב שיקרה. עכשיו, אם האדם היה רוצה לדוגמה שיפטרו אותו, אז הוא היה שמח, הוא לא מפחד שיפטרו אותו, הוא היה שמח. הלוואי שרק יפטרו אותי. יש הרבה אנשים שאומרים, הלוואי שרק יפטרו אותי, אני מת שיפטרו אותי. זאת אומרת שהפחד הוא לא מכך שיפטרו אותך, הפחד הוא מכך שאתה לא רוצה את זה שיפטרו אותך. עכשיו, איפה פה נכנס השקר? וכמובן זה רלוונטי לגבי כל שאר הדוגמאות, גם לגבי כל הדוגמאות. הכי קיצוניות, כל הדוגמאות נכנסות בחבילה אחת. הנושא מאוד פשוט. אם האדם היה אמיתי עם עצמו, הוא היה מגיע להשתוות של הרצון. מה זאת אומרת? זאת אומרת, לכל אדם בחיים יש רצונות. בן אדם רוצה ככה ולא רוצה ככה. בן אדם רוצה ככה ולא רוצה ככה. עכשיו, זה שיש לך רצונות, זה בסדר גמור. יש לך רצונות, טוב מאוד. יש לך רצונות, תגשים אותם, תנסה להגשים אותם, תתאמץ להגשים אותם, אפילו תפחד לא להגשים אותם. בסדר? מקובל. אבל כל זה רק בפרספקטיבה החיצונית. כי מצד הפרספקטיבה הפנימית, הרי מצד האמת באמת, אין הבדל בכלל בין מה שנדמה לך כטוב למה שנדמה לך כרע. וזאת אומרת שאם האדם היה מספיק כנה עם עצמו ושואל את עצמו על כל דבר, למה אני רוצה את הרצון הזה? למה אני מפחד שיפטרו אותי? למה? כי לא יהיה לי עבודה. ואז מה אם לא יהיה לי עבודה? טוב, לא יהיה לי מה לאכול. ואם אני לא יכול, אז מה אם לא לך מה לאכול? כן, ואז אני חולה. ואם אני חולה, אז מה אם אני חולה? ואז אני אמות. ואם אני אמות, אז מה אם אני אמות? למה אני כל כך מפחד? אם אדם לא יפחד, לא יפחד לשאול שאלות. ופשוט יבוא לפחד שלו וישאל, רגע, למה אני מפחד מהדבר הזה? מה הסיבה שאני מפחד מהדבר הזה? ונניח שיקרה הדבר הזה. למה אני מפחד מהדבר הזה? אם בן אדם ישאל את עצמו מספיק פעמים, למה אני רוצה את מה שאני רוצה, ויהיה אמיתי עם עצמו, הוא יגיע להשתוות של הרצון. הסיבה שרע לאדם, הסיבה שאדם מפחד, זה בגלל שהוא חושש שיקרה לו דבר רע. וההגדרה של דבר רע, פירושו דבר שהאדם לא רוצה שהוא יקרה, כי אם אתה רוצה הוא טוב, ואם אתה לא רוצה הוא רע. והסיבה שהאדם רוצה את הדבר הזה ולא רוצה את הדבר הזה, זה בסדר גמור. אבל הסיבה שהוא רוצה את זה עד כדי כך שהוא מפחד מכך, שאם הוא לא ישיג את זה, זה רק בגלל השקר, כי האדם לא אומר את האמת לעצמו, למה אני בכלל באמת רוצה את הדבר הזה? ברגע שיש לאדם איזה פחד, בן אדם צריך לשאול את עצמו רגע אחד, מה אני מפחד? שיקרה לי ככה וככה. אבל למה אני בכלל רוצה את הדבר הזה? למה אני מפחד שלי ככה וככה? מה הסיבה? ובן אדם לא צריך, אמרנו בפעם אחרת, לגלות שקרנים זה על ידי ששואלים אותם שאלות. מה הסיבה שאת אומרת ככה? למה לא אחרת? נגיד שאני רוצה ככה וככה, אבל למה אני לא רוצה אחרת? בן אדם צריך לא לפחד, בן אדם צריך לשאול שאלות עד הסוף. בן אדם צריך לקחת את כל הרצונות שלו ולשאול את עצמו, למה אני רוצה את הרצון הזה? למה אני רוצה את הרצון הזה? מי שיעשה את זה מספיק פעמים ויהיה אמיתי עם עצמו, ישאל את עצמו, אבל למה אני באמת רוצה את הדברים האלה? בסופו של דבר הוא יגיע להשתוות הרצון, ובהשתוות הרצון שבו הכל טוב, לא שייך יותר לפחד. והדרך של האדם להגיע לכנות עם עצמו לגבי הרצונות, זה על ידי שהאדם
ירגיל את עצמו להיות אמיתי עם עצמו בכל תחומי החיים. בן אדם צריך להיות אמיתי עם עצמו. אם טוב לי בחיים, אני צריך להגיד את האמת, ולא לשקר ולהגיד שרע לי. ואם רע לי בחיים, אני צריך להגיד את האמת, ולא לשקר ולהגיד שטוב לי. כי יש הרבה אנשים, לדוגמה, שטוב להם בחיים. נגיד, בן אדם שמוצא חן בעיניו איך שהוא נראה, אבל רע לו בגלל שאמרו לו שהוא נראה רע. או לדוגמה, בן אדם חושב שהוא בסדר, אבל אז הוא משקר ואומר, לא, לא בסדר לי, למה לא בסדר לי? כי עם איזה סיבה כלשהי. עכשיו, נכון שמצד האמת הדבר הזה מציק לו, אבל אף על פי כן, אם זה באמת אתה מרוצה מזה, אז תגיד שאתה מרוצה מזה, מה אכפת לך מה אומרים? אם אתה לא מרוצה מזה, אם נגיד אתה נמצא באיזה מערכת כלשהי ואתה לא מרוצה ממנה, אז תגיד את האמת, תגיד אני לא מרוצה. מה, בגלל שכולם אמרו שאתה צריך להיות מרוצה, אתה צריך להיות מרוצה? אם אתה לא מרוצה, תגיד שאתה לא מרוצה, אל תפחד להגיד את האמת, אל תשקר את עצמך, כי השקרים יוצרים אצל אדם פחדים, ובן אדם צריך להיות אמיתי עם עצמו לגבי הרגשות שלו. מה אני באמת מרגיש? האם אני באמת מרוצה במצב שלי? האם אני באמת לא מרוצה במצב שלי? האם יש באמת סיבה להתלונן? האם יש באמת סיבה לקטר? או שאולי המצב טוב? ועל ידי שהאדם לא משקר את עצמו ומתחבר לנקודת האמת שלו, על ידי זה אין לאדם שום פחדים. כי מצד האמת באמת, האדם לא תלוי בשום דבר. ולמרות שנדמה לאדם שאם חס וחלילה יקרה לו איזה משהו, עולם יחרב. אבל לא, עולם לא יחרב ולא יקרה שום דבר. נכון שאתה רוצה את זה ואתה לא רוצה את זה, ונכון שזה טוב וזה רע. אבל צריך לקחת את זה בפרופורציה. בפרופורציה היא על ידי שאדם לא משקר, לא משקר את עצמו, ולא לשקר את עצמך, פירושו לשאול את עצמך שאלות, למה אני רוצה את מה שאני רוצה, מה הסיבה? בן אדם צריך להגיד לעצמו, אני לא מוכן לסבול סתם ככה. הסבל שלי נובע, הפחד שלי נובע מכך שאני רוצה דבר ולא מוכן שיקרה ההפך. אם אני כבר סובל, אני רוצה לדעת למה. אני מוכן לסבול, אבל לפחות להבין למה אני סובל. נניח שאני מאוד מפחד שיקרה לי משהו, אבל למה אני מפחד מהדבר הזה כל כך? מה הסיבה? ובן אדם צריך ללכת עד הסוף ולא לפחד לשאול למה אני מפחד, מה הסיבה, למה אני בכלל רוצה את הרצון הזה. ומי שעשה את זה מספיק פעמים, הוא יגיע לנקודת הבנה, לנקודת אמת שבה הכל טוב והכל אחד, וממילא לא יהיה לו לא שום פחד ולא שום חרדה. ושיהיה לכולם יום נעים. תודה.